רוצה בכיס כרטיס ביקור שהשאירה אתמול. יש עליו חותמת, נשיקה רטובה. מועדון הברבוניה, היא זמרת גברת בנט. האחרונה בעיר ששרה שירי אהבה עמה. כמה שנאה, קיתונות של בוז וטינה, נשפחים הלילה, כמה אהבה יש בעולם, ובפחות משנאת חינם. היה לה מחשוף שלא היה עמוק יותר מהאוקיינוס האטלנטי. וזה בדוק, אומר בדוק, כי בדקתי. היא התקרבה בשקט, הורדתי שוט טקילה. ראיתי שהיא מחכה שאני אחמיא לה, אז שתקתי. עם אישה כזאת ידעתי, צריך להיות אדיש, אז חקרתי אותה בשקט, מבלי שהיא תרגיש. שרה? היי ג'ו. ג'ו שמו! מה? תקשיבי. קרה משהו ג'ו? אתה נשמע כה אגרסיבי. אחותך מתה, אישה. זמן מצוין לפרישתי. אני ראיתי כבר גופות וילדות מתות וזהו, וואלה, די לי. מה? ככה אתה מודיע לי שמתה אחותי? אם זאת הייתה הודעת טקסט, הייתי מוסיף סמיילי. אבל רגע, מי יחקור? מי יעזור? אני צריכה אותך. די, מספיק עם הבדיחה. זה כבר מזמן לא חינני. הרי את ידעת שהיא מתה עוד כשבאת. מי? אני? או כן, את. מה פתאום? אלא מי? מספר 3. מי? אני? די, מספיק. מספיק עם הבדיחות. לעזאזל אישה. אין לי זמן למתיחות. תראי, אני לא יודע מה המשחק שלך, אבל אני לא בפנים. אני לא פרש אם זה שחמט. פוקר, לא אחד הקלפים. אני גם לא המקל שלך בסנוקר, כן? שיהיה ברור. ואם זה כדור סל פה. אני, לא הכדור. לא, לא אחד הדוקים. לא החוקים פה. לא המלכה בדמקה. אם זה טניס אני לא רקטה, ואם זה פינג פונג אני לא המטקה. אם הפסח חקת מונופול, אני לא בית מלון. לא הסוס שלך, פולו פולו בדמינגטון. לא כדור נוצה, מה את רוצה? אם אני מעט. מותק, אז תשחקי איתי בקקה. למה באת אל האישה? בגלל אחותי. אני נראה לך כמו גב? לא. אז תפסיקי לסבן אותי. תקשיב. אני נראה כמו סביבון? מה? אבא, נראה או לא? לא. יפה מאוד. נכון. הרגשתי שהתחלנו לדבר לעניין, אז התרקחתי. תראי, זה עסק מסוכן. היה נחמד להשתתות, אבל עכשיו אני צריך תשובות. אתה לא תרצה לדעת, ג'ו. אני רק צרות. היא התחילה לבכות. איך היא ידעה שיש לי חולשה לחולשות? שנקודת התורפה שלי היא נקודות תורפה. אין ברירה, צריך להתקשות. אגבי את הדמעות, אל תצי לי כיסוי, משל הייתי מיטה, וגם אל תתני לחכות, כמו לבואר של הוט. אם הייתי בן אדם, הייתי מציע ממחתה. תראי, אני לא יודע מה הסרט שלך, אבל אני לא הגיבור. אני לא איזה פורסט גאם, שרק, אני לא החמור. אני לא איזה בז שנות אור, כן? אני מדגיש. ואם זה מלטעות פה, אני לא אקריש. לא הייתה לי בורה. אל תערבי אותי כמו סוכר בקפה. אל תברי לי בחידות כמו מרשם רופא.